שלום לכולם, היום נלמד איך לעשות מט כשיש לכם רק מלך וצריח מול מלך. הרעיון הכללי הוא שאנחנו רוצים להגביל את התנועה של המלך, במקרה זה המלך השחור, אנחנו רוצים להגביל את התנועה שלו ולאט לאט לדחוף אותו עד שלא יהיה לו כמובן לאן ללכת. אפשר לעשות את זה גם בצורה אופקית ואפשר לעשות את זה גם מלאכית. דבר ראשון, במקרה הזה אני בוחר רק לצורך הדוגמה הזאת, צורה אנכית, זאת אומרת אני רוצה להגביל את המלך שלא יוכל לצאת מהתחום של ארבעה טורים האלה, ואחר כך שלושה, ואחר כך שניים, ואחר כך אחד, ואז נסגור אותו לגמרי. הדבר ראשון, מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים בכל הדרך הזאת להתרחק מהמלך עם הצריח, כי הוא פשוט יכול לאכול אותנו. דבר ראשון, נברח ממנו. הגיוני שהמלך יצא בעקבותינו לאכול לנו את הצריח, כל הזמן שהוא רחוק מאיתנו, במרחק סביר, להתקרב אליו עם המלך שלנו. ברגע שהוא מתקרב למרחק של, רואים כאן, משבצת אחת או שתיים, אפשר לברוח עם הצריח, על אותו קו כמובן, על אותו טור, לא להתבייש לברוח, ואז שוב המלך יבוא אלינו. כל הזמן שהוא רחוק מאיתנו, לקרב את המלך. להתקרב אלינו, המטרה שלנו היא להגיע למצב כזה, שיש משבצת אחת בין המלך שלנו למלך של היריב, וכמובן שיהיה גם תורנו, כרגע זה לא המצב. אז מה שיקרה במקרה כזה, המלך של היריב יצעד לכיוון הצריח שלנו, לא כדאי לתת לו להתקרב יותר מדי, פשוט לברוח משם. ועכשיו, אם הוא יתרחק מאיתנו, ירדוף אחריו. יתרחק שוב. שוב, עכשיו אין לו ברירה אלא ללכת לכאן או לאחד מהטורים האלה ואז עוד יותר טוב, אבל ברוב המקרים הוא יישאר פה ואז אנחנו שוב נועלים אותו, כי המלך שח שלנו לא מאפשר לו לעבור לכאן והצריח לא מאפשר לו כאן, לכן הוא חייב ללכת לכאן או לכאן או לכאן. אז זה במקרה שהוא הלך בכיוון שהראינו. אם הוא יבוא לכיוון הזה, גם הרווחנו. שוב, נעלנו אותו, אין לו ברבע. אלא, תעבור לאחד משלושת המקומות האלה. נגיד שהוא בחר את זה. ואז שוב, אנחנו ממשיכים באותה שיטה בדיוק, אנחנו רוצים להגביל אותו לשלוש השורות האלה, אחר כך לשתי השורות האלה. עד הסוף. אז מה שעושים, נשאר עם הצריח פה כל הזמן כדי שהמלך לא יוכל לעבור את הקו הזה ולא לתת לו להתקרב אלינו יותר מדי. ובאותו זמן, כל זמן שאפשר, להתקרב אליו עם המלך שלנו כמה שאפשר. ברגע שהוא עושה את הטעות הזאת, רואים לפה, שוב, המלך שלנו נועל אותו, אין לו ברירה אלא ללכת לאחד משלושת המקומות האלה ואז שוב, נדחק אותו לשני. שני הטורים האלה. אם הוא לא ילך לשם, הוא יעלה למעלה, נעטוף אחריו, אין לו ברירה אלא ללכת לכאן, או כמובן לכאן, שזה עוד יותר גרוע מבחינתו, ושוב, ברגע שיש לנו את הקו הזה בין שניהם, משבצת אחת בין שניהם, אנחנו רגועים עם הצריח, אין למלך לאן ללכת, אין לו ברירה אלא ללכת לאחד משלוש המשבצות האלה. נניח שהוא יבחר בזה, שוב מקדמים אליו את המלך ונניח שהוא בא לכיווננו, רודפים אחריו עם המלך, מגיע קרוב מדי, תמיד לברוח לכאן, הוא חוזר חזרה לרדוף אחרינו והופ, הוא נפל במלכודת שוב. הוא לא יכול לברוח לכאן וכמובן כל הקו הזה, כל הטור הזה תפוס, אין לו ברירה אלא להגיע לכאן. ושוב אנחנו מתקרבים אליו עם המלך, אם הוא מתקרב אלינו, לברוח ממנו. מתקרב אלינו, עכשיו שימו לב, אם נעשה כאן את זה, אז הוא מתקרב אלינו, שוב נאבד אותו, לכן במקרה כזה אפשר לעשות צעד אחד. אם הוא מתקרב לכיווננו, שוב נוצר פה המקום, הרווח הזה בין שניהם,
המלך לא יכול ללכת לאף אחד מהם, אנחנו סוגרים עליו, וזה כמובן שחמט. זה כל הסיפור. מקווה שנהנתם. אם כן, תעשו לייק לסרטון. מוזמנים להירשם לערוץ לקבל עדכונים. ביי.